אחרי 10 ימים שהכניסו אותנו לאושוויץ מספר אחד, החליטו הגרמנים להוציא אותנו לעבודות. 50 יהודי יוון, ביניהם אני, שלחו אותנו לבאביץ. כשבאנו להנה, למחרת בבוקר, מוצאים אותנו למסדר, בא איש אס-אס, קצין, מביא אותי לצריף, אומר לי בגרמנית, תיכנס, קח מחרשה, תרתום שני סוסים, קח מחרשה ונצא לשדה. ואני לא מבין מה שהוא אומר, והוא מתרגש, ומתחיל קללות, שמוציק יהודה, שטינקן יהודה, יהודי שלא יודע לעבוד, יהודי מסריח. בסוף הוא נכנס, הוציא את המחרשות, הביא אותי לשדה, אני לא יודע לחרוש. ואותו, לקח את השוט של הסוסים, משעה 6 בבוקר עד שעה 6 בערב התחיל להרביץ למכות, סנטימטר של בשר לא היה לי בידיים. הגעתי לבאביץ בחזרה, עליתי למיטה, ואני אומר, רבונו של עולם, עשית כל כך ניסים, תעשה איזה נס שלא יהיה יום, שיהיה רק לילה. How can life continue in a world of forced labor, beatings, cold, hunger, isolation? Ovadia tells the story of the day-to-day life of prisoners in the camp, a life that was lived in the shadow of death. In stark contrast to the misery of everyday life in the camp, Ovadia fell in love in Auschwitz. He tells of Aliza Tsarfati, the woman that he fell in love with, how they hid their love affair. We see this love story as a victory over total despair. אני פה ברחבה הזאת, אחרי שקיבלתי 60 מלכות בטוסיק, הביאו אותי במקום הזה, ואמרו לי, פה אתה תעשה התעמלות, לשכב ולקום. אז אני שוכב, לא מספיק לשכב, כבר אומר לקום. לא מספיק לשכב, אומר לקום. נשארתי באפיסת כוחות, אמרתי, עובדיה, תישאר, שיהרגו אותך. קיבלתי ביתה מהגרמני באשכים, ואני התחלתי לצרוח, אוי מדרה, אוי מדרה, איזה צעקות, איזה כאבים היו לי. ואני צורח ועובר את אליזה, אליזה עוברת, אני לא ראיתי את אליזה, אני ראיתי את הקאפו, היא עוברת, ראיתי שהקאפו נצרה איזה חצי דקה, והלכו, לא ראיתי את אליזה. אבל אליזה שמעה מדרה, היא יודעת שזו מילה בספניולית, בספרדית. שאלה לקאפו, את יודעת מה? זה הבחור שקיבל את המכות, זה צריך להיות מיוון. אולי תפגיש אותנו. והקאפו אומר, תשמעי, אם אני אפגיש אתכם, אתם מסכנים את החיים, יכולים להוציא אתכם להורג. אליזה אמרה, אני רוצה להיפגש איתו על מה שיהיה. והקאפו אמר, את יודעת מה? את נכנסת לי אצלי ללב. נכנסו למחלקה, והקאפו אומר, הנה זה הבחור שקיבל מכות. ואליזה בא ואומרת לי, אתה מיוון? כן, אני מיוון. גם אני מיוון. מאיפה מיוון? מסלוניקי. גם אני מסלוניקי. אבל היא הייתה כל כך יפה, אני השתגעתי. כבר לא כאב לי הטוסיק, כבר לא כאב שום דבר, רק רציתי לראות אליזה.